שמעתי קוף נולחת. עניין עליית המן, העלת מן. ידוע שעל ידי השבירה נפלו ניצוצין דקדושה לביאה. מה זה הניצוצין דקדושה? אור חוזר של הרשימה, או צריך לומר, אם נקרא לזה בשם המדויק, הייתה רשימה דהתלבשות. כאשר נשארה רשימה דהתלבשות, יש אור האב של הרשימה ואור הזך של הרשימה. אור הזך של הרשימה זה אור, הוא לא יכול לרדת למטה מפרסה. אור האב של הרשימה הוא זה שירד מתחת לפרסה, והוא נקרא ניצוצין. ניצוצין מכיוון שזה רק כלי, לעתים מהיר, לעתים לא מהיר, תלוי בקשר שלו לעליון. ושם בביאה אין הם יכולים להתקן, לכן צריכים להעלותם להצילות. את מי? את הניצוצין בקדושה. זה נקרא להעלות ניצוצין. את מה הם כך מעלים? את הכלי של הרשימה. רשימה הדית פשוט נקראת זיכרון של אותה ענה רוחנית. אדם לא מרגיש בכלל מה זה ענה רוחנית. מה הוא צריך לעשות? צריך לגרות את עצמו לרוחניות, ואז הניצוצין עולים ומתחברים לאור הזך של הרשימה, של אותה רשימה, כי הם נמצאים בעולם הצילות, ואז הוא מתחבר אליהם, ואז הוא יודע בכלל מה לרצות. לפני כן הוא בכלל לא יודע מה לרצות. ועל ידי זה שעושים מצוות, מעשים טובים, בכוונה על מנת להשפיע, נחת רוח ליוצרו, ולא לעצמו, מתעלין הניצוצין הללו להצילות. היות ומצוות ומעשים טובים בכוונה על מנת להשפיע, זה נמצא בעולם הצילות ולא בעולם ביאה. בריאה יצירה ועשייה, שמה הרצון הוא על מנת לקבל. שם יש הרצונות של קבלה שיש עליהם שליטה של הפרסה שהיא בעל מנת לקבל. ואם כך, הניצוצין שם הם קבועים ומהירים רק לעתים מנהיר ודקיק. ואם רוצים שהם יוארו, דהיינו שהזיכרון, יהיה לי זיכרון לקדושה, אני צריך לעלות למעלה. דהיינו, אני צריך להעלות את רמת הזיכרון שלי לזיכרון רוחני. איך אני יכול לזכור דבר שאין לי? אומר, היה לך, תעשה מצוות ומעשים טובים בכוונה, אתה תראה שאתה תעורר את עצמך לדברים הגבוהים האלה. כמו בן אדם שהיה פעם באיזשהו סעודה, ומזכירים לו, אתה זוכר מה היה בסעודה הזאת והזאת? ואז עוד פעם מתעורר הרגשה של הזיכרון של הדבר. אבל צריך לגרות לו, צריך לדבר איתו על זה, להזכיר לו. אותו דבר במצוות אנחנו מזכירים לעצמנו. אבל אני לא זוכר שהייתי שם. בטח אתה לא זוכר, צריך להזכיר לך. אם היית זוכר, לא היה צריך להזכיר לך. לכן אתה עושה מצוות, כדי שנוכל להזכיר לך. ככל שהרצון היה יותר גדול, ככה נפל למקום עמוק יותר. ולכן ככל שהרצון יותר גדול, ככה הרגש שאני רוצה לעשות אותו לעצמי, הוא יותר גדול. ויותר קשה להעלות ניצוצים, לכן מרצונות יותר גדולים, יותר מורגשים. ומרצונות יותר קטנים, קל לכאורה לשייך אותם לקדושה, לכן איתם צריך להתחיל לעבוד. כי איתם אפשר. אבל עם הרצונות המאוד גדולים אי אפשר בשלב ראשון, גם אם רוצים. לכן העבודה הולכת להיות הדרגתית. והם, הרצונות האלה נכללים במסר די עליון שבראש המדרגה, ששם נשאר המסר ונצחי אותו. ואז יש זיווג על המסר בהתקללות הניצוצים, ונמשך אור העליון בכל העולמות כפי שיעור הניצוצין שאלו. כמה שיעור הניצוצין שאלו?
כמה שיותר אותו. כמה ניצוצים שמעלים, אז יכול להימשך אור אמיתי. לא האור שמרגישים של נהיר ודקיק שבא רק להחיות את הקליפות. וזה דומה כמו בהזדקרות הפרצופים דה הקודם. שלמדנו שבעת הזדקחותו של המסך שהאור הסתלק בסיבתה. ביטוש הכוונה היא איזושהי הקאה בין הרצוי למצוי, בין מה שרצינו לקבל את כל ההערה ויודעים שצריכים להיות גדולים ואי אפשר להישאר במצב הקיים, לבין הרצון להישאר במצב הקיים כל הזמן שאני בסדר. אז הזדקחות המסך הזה שהאור נסתלג בסיבתה, עולה המסך לגוף ביחד עם הרשימות לפה דרוש. ואתה שום שבית שהתחתון מפסיק לקבל, דיינו שהגיע לראש, נקרא שנזדקך מאוביותו. מה זה אוביות? יכולת השימוש שלו. יכולת השימוש ברצון לקבל. לכן יכול המסך וגוף לעלות חזרה לפדי ראש. שום שכל ירידתו למדרגת גוף הייתה משום שהאור התפשט מלמעלה למטה. היינו לתוך כלים דקבלה. והראש נבחן תמיד שהוא מבחינת ממטה למעלה. אני מטה בחשיבות, אומר הרצון, ואתה העליון נותן המתנה מעלה בחשיבות, לא הרצון שלי כפי שהוא מתבטא לעצמי. היינו בהתנגדות להתפשטות, התנגדות לשימוש בעני הכוזב שלי. שום כך, בעת שהגוף מפסיק לקבל את האורות מלמעלה למטה, מסיבת חיסרון המסך שנזדקך על ידי הביטוש לפנימי ומקיף, נבחן שהמסך לגוף נזדקך מהוביותו ועולה עם הרשימות לראש. כמו כן, בעת שהאדם עוסק בתורה ומצוות על מנת להשפיע ולא לקבל, על ידי זה הניצוצים עולים למסך שבראש שבעולם הצילות, והם עולים ממדרגה למדרגה שבאים לראש דת צילות. כשנכללים במסך הזה ויוצאת קומת האור לפי מבחינת גודלו של המסך, נתווסף אור בכל העולמות, וגם האדם שגרם את השבח למעלה מקבל הערה בזה שישמיח למעלה בעולמו. אז זה עולה מדרגה אחר מדרגה, למרות שהוא נמצא בעולם נמוך, יכול לגרום לביקוש בעולמות עליונים, על ידי שיש קשר בין הרצונות שלו, הביקוש שלו, לחלק התחתון של מה שנמצא מעליו וכן הלאה. החבד העליון נמצא בתוך גלגלת הביניים לתחתון. כך עד עולם הצילות. מה אומר לנו פה? שכאשר אדם יוצר גירוי בתוך עצמו לעולמות העליונים, אז הוא מעורר את העליונות, את האורות, את הכוחות שנמצאים בתוכו. כאשר הכוחות האלה שנמצאים בתוכו מתעוררים לפעול, אז יש לו סיכוי לצאת מהמקבל ועל מנת לקבל. רצון של קדושה שיתעורר, זה אומר שאני אעשה מעשים של קדושה, לכן הוא קורא להם פה תורה, עושים מצוות ומעשים טובים. מה זה מצוות ומעשים טובים? מצווה זה לא מעשה טוב?
אדם צריך מצוות ומעשים טובים. מצוות ומעשים טובים, הכוונה שיהיה בעל מנת להשפיע, עם כוונה טובה. כשהמסך הולך ומזדקח, למעשה יש נהנה מכל מבחינה ד' ומבחינה ג' עד שהוא מזדקח לחלוטין. מה קורה במצב הזה? ברגע שאתה עולה לראש, אתה בעצם מתרוקן מכל הרגשת הגוף, ואז אתה יכול לחשוב מחדש. אז אתה יכול בעצם להיות במצב לא משוחד של בדיקה מחדש של ממה טוב וממה נכון ליהנות וממה לא. אז המצב החדש הזה נותן כוח לאדם לבנות את עצמו מחדש לקראת רגשות שהן רגשות חיוביים או רגשות שליליים לגבי אותו דבר. ולכן כל דבר, כל חוויה שהבאתי אותה למחשבה מחדש, אני יכול לבנות אותה מחדש כדבר חיובי וכדבר שלילי. אם פעם הייתה לי תאונת דרכים, מאוד סבלתי, אני יכול לזכור בסבל הזה ולהיות שמח עכשיו, איזה יופי שסבלתי. נתנו לי היום $1,000,000, על מה? זה שקצת נשברה לי היד או הרגל, אז חודש הייתי בגבס, חודשיים, נו אז מה? אבל אם קיבלתי על זה נאמר 100,000 שקל, היה שווה לעבוד 100,000 שקל ברגל גבוסה בשביל חודש, אולי. ואז כל פעם כשאני נזכר שהיה לי גבס, אך איזה יום, חבל לא היה לי עוד פעם גבס, ככה היה לי יותר טוב. למה רק רגל אחת? למה לא גם היד? ככה היה 200,000 שקל. לכן אנחנו רואים שחוויה שלילית בעבר, כשהיא באה להיחשב מחדש, יכולה להפוך להיות חיובית. ולכן צריך למשוך אור כשמגיעים לראש, לעשות דיווג דקה חדש עם הזדמנות חדשה, עם צורה חדשה של התכווננות.